סערה במערכת הפיננסית בישראל בעקבות העסקה למכירת השליטה בחברת הביטוח הפניקס מקרן ההשקעות האמריקאית לקרן השקעות בשליטת ממשלת אבו דאבי, סכום של 360 מיליארד שקלים אמור לעבור לקרן ההשקעות הערבית, ובכך תעבור השליטה על הפניקס לידיים אמירתיות. שלום לעורכת הדין לינור דויטש, מנכ"לית שותפה מייסדת בלובי 99. שלום שני, מה שלומך? אני בסדר, אז בואי תעשי לנו קצת סדר, איפה עומדת העסקה נכון לרגע זה? אז ככה, קודם כל, חשוב להגיד שטרם הוגשה, בקשה רשמית לאישור הרגולטור. העסקה הזאת טעונת אישור הרגולטור, שזה בעצם הממונה על שוק ההון, יחד עם המלצה של ועדת ההשקעות הזרות, אוקיי? זה טרם קרה, אבל מה שכן, כל הזמן ממשיך לקרות בצורה די מפתיעה, ואנחנו כל הזמן כאילו אוספים את המידע מבחוץ. ממש לפני כשבוע וחצי התראיין מנהל ההשקעות של הפניקס בדמרקר על משהו אחר לגמרי, וסיפר שם על הדרך שבעצם העסקה נמצאת כרגע בדיו דיליג'נס מתקדם באבו דאבי, וממש על סף הגשה בקרוב לרגולטור, כאשר שזו עסקה שבעצם מתקדמת בקצב מאוד מאוד מדאיג מבחינתנו, ואני רוצה שנייה להסביר למה העסקה הזאת כל כך בעייתית, אוקיי? צריך להבין שהפניקס היא אחת מחמש חברות הביטוח הגדולות בישראל, היא מנהלת כ-370 מיליארד שקל של כספי הפנסיות של הציבור, כשכספי הפנסיות הללו מושקעים בכל החברות הציבוריות הגדולות במשק, בנקים, חברות תשתית, אג"ח ממשלתי, חברות נשק, אוקיי? אין היום, כפי שיש, כל מקום שאתם יכולים לחשוב עליו שהוא בעצם כחלק מהותי במדינה, מושקע שם הכסף הזה. עכשיו, מה שקורה זה שהם רוצים לקנות את השליטה. מה זה אומר השליטה? זאת אומרת, לא מניות, אלא את השליטה? בדיוק. הם הולכים להיות בעלי השליטה, לקנות עכשיו, מי שמחזיק היום את השליטה, זו בעצם קרן אמריקאית פרטית, אוקיי? שמוכרת, היא רוצה למכור לקרן הממשלתית באבו דאבי. עכשיו, צריך להבין, שקל מהעסקה הזו לא הולך להיכנס לישראל. זאת אומרת, הוא עובר מידיים אמירתיות לידיים אמריקאיות, אנחנו לא נראה... מאמריקאיות לאמירתיות. נכון. עכשיו, חשוב מאוד להבדיל את ההבדל, כי בקרן האמריקאית היא פרטית. אזרח פרטי תמיד מחפש למקסם כסף, נכון? ברגע שזה עובר לקרן ממשלתית, בבעלותו, בעצם בניהול ובבעלות של אחיו של השייח האמירתי, אוקיי? שתחנו אבו זיאד, בעלות של... אנחנו רואים עכשיו תמונה שלו, נכון? זו תמונה של השייח. זו תמונה של אחיו של השייח עם משמרות המהפכה באיראן. נכון, יש להם קשרים מאוד אדוקים עם משמרות המהפכה. אני בכלל לא מדברת גם על ההסכם שנחתם רק לפני כמה ימים בין איראן לסעודיה, שצפוי להכניס עוד שיקולים ביטחוניים נוספים. אבל צריך להבין, מדובר פה במונרכיה לא דמוקרטית, אוקיי? שיש לנו הסכמי שלום חדשים איתם. הסכמי אברהם, כמובן. יש להם כסף בכמויות, כמובן, והם מושקעים בהמון מקומות. בשום מקום, בדקנו את ההחזקות שלהם הידועות, בשום מקום שהם מחזיקים במניות בקרן פנסיה, למשל מחזיקים מניות בקרן פנסיה בבריטניה, בשום מקום הם לא מחזיקים שליטה. למה כל כך חשוב להם לקנות השליטה דווקא בישראל? עכשיו צריך להבין, חברת פיתוח, בגלל שהיא בעצם תמנון, אוקיי? אני הסברתי לכם, במיוחד שאגב, הפניקס היא השנייה בגודלה בישראל מבחינת ההחזקות הציבוריות, אוקיי? זה אומר שאתה מקבל השפעה ישירה על כל היציבות של המשק. עכשיו, ברגע שיש לך גם שליטה, זה לא שאתה סתם עוד בעל מניות. אתה זה שממנה את הדירקטורים, אתה זה שמנהל ועדת ההשקעה, את חברי ועדות ההשקעה, אתה זה שאמור להתוות את האסטרטגיה. בעצם הכוח הוא אדיר, כשאין באמת הפרדה בין בעל השליטה לגוף ההשקעה, כפי שאומר הרגולטור בעצמו, יש שם איזה תקנות שנמצאות. אגב, אנחנו מדברות על זה שההחלטה הזאת צריכה כמובן לעבור דרך הממונה. נכון. על שוק ההון. יש ממונה על שוק ההון, כי למיטב זיכרוני הוא התפטר באוקטובר. מעולה שני. אז כמו שאנחנו יודעים, בעצם פרופסור משה ברקת, שהיה אמור לסיים את כהונתו רק באוקטובר הבא, הקדים את פרישתו לו, ובעצם עזב כבר באוקטובר האחרון, וכרגע יש ממלא מקום, עמית גל, שהוא בחור צעיר יחסית, בחור על הכיפק, אבל באמת צעיר, וממלא מקום. יש קושי, אין מה לעשות, ממלא מקום זה לא אותה פוזיציה כמו של מישהו שהוא מינוי קבוע של הממשלה, כך שעוד יותר זה מכניס לחץ לכל העניין הזה. וצריך להבין, מדובר בכסף של כולנו, בפנסיות של כולנו שיושבות כאן, מה שנקרא, על סדר היום. חד משמעית, ואני רוצה שנייה להסביר באמת למי שצופה בנו בבית, להסביר את הקושי ברמה הכי פשוטה בעולם. בסוף יש סיבה, היינו מתנגדים לצורך העניין, גם הייתה מדינה אחרת שהיא לאו דווקא אבו דאבי שתחזיק בכספי הפנסיה, ואני אסביר למה. אסור לערבב בין שיקולים פיננסיים לשיקולים מדיניים גיאופוליטיים. ברגע שאתה מערבב, אתה מסכן את כספי הפנסיות, ואני אסביר לכם למה. תחשבי שעכשיו, מחר, הרשות שוק ההון מקבלת החלטה שאמורה להיות לטובתם של העמיתים, למשל, שאסור יהיה בתקופה מוגבלת לחלק דיבידנדים. לא משנה. וההחלטה הזאת לא באה טוב לאותה קרן ממשלתית, לאותו שייח, לאותו אח של השייח, לא באה לטוב. הוא בעצם יכול להרים טלפון לראש ממשלה, לשר חוץ וכדומה, ולהגיד לו, יש פה פוטנציאל בעצם למשבר דיפלומטי, משבר מדיני,
על בסיס החלטה שאמרה להיות מקצועית נטו. עכשיו, כשצריך יהיה לקבל החלטה בין כספי הפנסיות של המאבטחים והמורות, לבין החלטה של סכסוך גיאופוליטי-מדיני עם מדינה שאמורה להיות איתנו בהסכם שלום, ברור לך מה יכריע, נכון? ולכן עד היום אין לזה תקדים. אין תקדים לדבר הזה שמדינה מקבלת שליטה בכספי הפנסיות של הציבור. לא יכול להיות שב-2008 עבר חוק פנסיה חובה שמחייב את כל השכירים בישראל. אגב, היה ניסיון כזה גם עם סין שלא צלח, נכון? סין, לסין לא אישרו את השליטה. סליחה, סין ניסתה בזמנו, ב-2014, אם אני לא טועה, לקבל שליטה בפניקס וסורבה, אוקיי? היא לא קיבלה את השליטה, כי יש בעיה מאוד... לינור, אני רוצה לצרף את הפרשנים שלנו, כן, גיא? כן. אני רוצה רגע להתייחס לדברים. קודם כל, אני יכול להבין לגמרי את החשש של לינור. מצד שני, בוא רגע נזכיר. אבו זיאד, שהיא כרגע הזכירה אותו, נפגש עם נשיא המדינה לפני שנה, גם הוא נפגש עם ביבי נתניהו, ביבי גם בפגישה שהוא היה באמירויות. הם נפגשו, הוא הבטיח לביבי ולנשיא שהוא ישקיע 10 מיליארד דולר בישראל. זו הבטחה שהייתה במסגרת, בכלל לא קשור כרגע לעסקה הזאת, הבטחה מלמעלה, במסגרת דיונים שהיו, בחימום היחסים והשקעה בכלכלות באופן הדדי. אז פעם אחת הייתה הבטחה מלמעלה. עכשיו בוא ניכנס רגע ספציפית. במקרה אני מטפל לאנשים בפנסיות, סוכנות פייננס מטפלת בפנסיות של אנשים, כולל בין היתר בפנס. אתה רגוע מהעסקה, גיא? אז אני אגיד לך משהו, אני מודע לבקרות המאוד גדולות שקיימות היום על אנשי השקעות, שיושבות... לא שאני רגוע, אני יכול להבין את החשש. אני יכול להבין את החשש, אבל אני יכול לספר לך שיש בקרות רבות על אנשי השקעות. מנהל השקעות ראשי בפניקס לא יכול מחר בבוקר, מה שנקרא, לקבל טלפון מאחד מהאמירויות ויגיד לו, תשמע, אני צריך שתשקיע פה ותשקיע שם. יש מה שנקרא, גבולות ברורים, איפה לא מתערבים, יש מערכת שלמה של השקעות, יש את רשות שוק ההון. אבל היא נתנה, רגע, רשות שוק ההון שגם אמורה לפקח. אבל גיא, היא נתנה לך דוגמה. של החלטה ממשלתית של מדינת ישראל. קודם כל החלטה עוד התקבלה. רגע, שנייה. היא נתנה לך דוגמה, שמחר בבוקר מדינת ישראל מקבלת החלטה שאינה לרוחה של אותה קרן אמירתית, אוקיי? ואז הם צריכים לקבל החלטה האמירתית. זה לא מדובר על עסקה כזאת או אחרת של מדיניות השקעה. מדובר על קבלת החלטה, האם הם יכולים לחלק דיבידנד, או האם הם לא יכולים לחלק דיבידנד. ואם המדינה, לדוגמה, אוסרת עליהם לחלק דיבידנד, והם אומרים, רגע, אתם זוכרים שאתם מחר בבוקר, אנחנו צריכים להצביע בעדכם, לדוגמה, באום באיזו החלטה מסוימת, ואז הם אומרים, אנחנו... רגע, תני לי, אני הולך איתך. מעולה, לא, אתה צודק. רגע. דודו, לינור מסתדרת יפה, כן. ואז בעצם הם מפעילים מנוף של לחץ מדיני. אני עושה הפרדה, אבל... רגע, על מדינת ישראל, שפוגעת בסופו של דבר... צריך לעשות הפרדה בין חיזוק ההון של החברה, של הפניקס כחברה, לבין ניהול הכספים, זה שני דברים שונים. אבל זה לא שני דברים. יש ניהול כספים של הפנסיות, אני בטוח שזה ינוהל בצורה טובה, כי מנהלי השקעות יעשו את העבודה כמו שצריך, תחת פיקוח של רשות שוק ההון. מצד שני, אני יכול להבין את החשש. אני יכול להבין את החשש שחוששים שמה שנקרא ירוקנו את החברה. דודו, מה הסכנה? שנייה, שנייה, היום כרגע אין שום מגבלה שמנהל השקעות אכן יהיה ישראלי, יכולים להביא לך מנהל השקעות כל אחד מחול, אין היום מגבלה על מנהל השקעות ישראלית, אבל גם זה יהיה מנהל השקעות ישראלי. רשות שוק ההון היא לא מספיק חזקה, אבל אני אתן לכם דוגמה אקטואלית שקורית. מגדל נשלט על ידי שלמה אליהו, עיראקי בן 80, בסדר, שגר בישראל. בשמונה שנים האחרונות הוא החליף שמונה מנכ"לים ושמונה יורים. התחלפו, בסדר, סליחה, הוא לא פיטר, התחלפו, לא רצו, כולל מכתב, שאחד מהם היה מפקח לשעבר על שוק ההון, שהוציא נגדו מכתב חריף על איך שהוא מתנהל ומשחק עם כספי הפנסיות שלנו. למרות זאת, רשות שוק לא מצליחה לקחת את השליטה, וזה עיראקי בן 80 שגר בישראל. מגדל יש ביצועים. מה יעשו על נסיך אמירתי? מי ישתלט עליהם בכלל? אני אומרת, כספי הפנסיות של הציבור אינם הפקר, ולא יכול להיות עוד לתת שליטה למדינה זרה, בטח מדינה זרה שכרגע שיש כאן שיקולים גיאופוליטיים שאנחנו לא רוצים להכניס אותם. אסור לערבב את זה עם כספי הפנסיות של הציבור. לא הבנתי למה הזכרת את עדתו בכלל. זה עסקה שאסור לאשר אותה, ואני מצפה משר האוצר. תודה רבה. תודה חברים. יאללה, ביי.